שיטת הפיירבוקס היא בעצם שיטה שמשלבת בין אנאירובי לאירובי. זה בעצם הדבר היחידי בחדר כושר שעובד על זה. קומבינציה מטורפת, וככל שיש לי יותר אותיות, השפה שלי יותר עשירה. זה מקסימום תוצאות במינימום זמן. אנשים אפילו קוראים לזה הגן עדן של עולם הקיקבוקס. לקחתי את כל הדבר הזה כי זה היה האהבה שלי, וראיתי שבעצם דרך הדבר הזה, מעבר להגן על עצמך, מה שהכי משפיע עלינו בתקופות של עכשיו זה להיראות בשיא שלנו, להיות הכי מחוטב שיש, הכי מוצב שיש. ותמיד כשהייתי מאמן אנשים בקטע של אומנת לחימה, הייתי רואה איך הם משתנים בגוף. איך אני גם בתור בחורה יכולה להגן על עצמי ברחוב? בחורה שרוצה להגן על עצמה, קודם כל צריכה שאלה ביטחון. ברגע שאני נמצא במצב של מצוקה, זה מתחלק לשתיים. ברגע שהאנדרנלין שלי מתפשט בגוף, יש לי או להיות חבר שלו, או שהוא פשוט האויב הכי גדול שלי. איך אתה באמת מנחה אנשים לירידה במשקל? מישהו שמגיע אליך ואומר לך שהוא באמת בקשיים, הוא לא מצליח לרדת במשקל. האימון שלי לא דומה בכלל לאימון הקודם שהיה לי. עם מישהו אחר, הוא משתנה מאימון לאימון. אני הגעתי לשלום בעצם מהקיקבוקס, ואז בעצם רציתי לעשות שינוי ולרדת במשקל, ופשוט שלום באמת כיוון אותי להגיע אליו לפיירבוקס. 1, 2, 4, 6, 7. מאז באמת החיים שלי השתנו מקצה לקצה, כרגע אני בירידה במשקל, ירדתי כבר 20 קילו. ניסיתי לרדת במשקל, הייתי 13 קילו יותר. שהכרתי את שלום, התחלתי להכיר את האנרגיות המטורפות שלו. עוד עשר ו... חוזרים על הפיש. מה השאיפה שלך? לאן אתה רוצה להגיע עוד? בתחום הספורט כמובן. אני רוצה להגיע הכי רחוק שיש. אני רוצה שכל אחד בעולם ידע מה זה השיטה הזאת פיירבוקס, יחווה אותה. זה בשבילי הדבר הכי גדול שיש.